אנחנו נשארים בענייני רכב. איך מכונית יוקרה יכולה להיות גם חסכונית? עד היום מכוניות הפאר היו שם נרדף לכלי רכב בזבזניים וזוללי דלק. עכשיו היצרניות מציעות שיטות לחיסכון בדלק ואפילו דגמים עממיים למותגים הכי יקרים. הכתבה של עופר חדד. בזמן ששוק המכוניות בישראל שובר שיאים במסירת כלי רכב חדשים, נראה שגם בפלח היוקרה המספרים רק גדלים. רק לפני מספר שנים נמכרו בישראל פחות מ5,000 מכוניות ממותגי היוקרה השונים. בשנה שעברה כבר עמד היקף המחירות על כ7,500, ונראה שליבואני הרכב יש סיבה טובה להיות אופטימיים. מתחילת השנה נמכרו כ4,250 מכוניות יוקרה, לעומת כ3,350 בתקופה המקבילה אשתקד, עלייה של 27%. ומהן המכוניות האהובות ביותר על עשירי ישראל? בראש הטבלה היוקרתית ניצבת גם השנה אאודי, אחריה וולבו, ביואיק, BMW ומרצדס. ביואיק זכתה בשנה שעברה לעדנה מחודשת על כבישי ישראל עם עלייה של 100% במחירות. למותגי הרכב האירופאים ובעיקר הגרמניים שמובילים כבר שנים רבות את השוק, הצטרפו בשנים האחרונות מותגים יפניים כמו לקסוס ואינפיניטי, שנהנים גם הם ממחירות נאות. אחת המגמות המעניינות היא הופעתם של גרסאות היברידיות ומנועים חסכוניים בפלח השוק היוקרתי הזה. אלה מצליחים להפחית משמעותית את צריכת הדלק של המכוניות, שנחשבו עד לפני כמה שנים לבזבזניות ביותר. מה שלא עשו מחירי הדלק, עושה היום הטרנד הירוק. היום כל מי שרוצה למכור מכוניות, בעיקר באירופה ובארצות הברית, חייב להיראות ירוק, הוא חייב להיראות חסכוני. בנוסף, יש לחץ גדול של הרגולטורים על היצרנים, בעיקר באירופה, לצמצם מאוד את הפליטות CO2 שלהם, ומחייב אותם להתאמץ להציע מכוניות יותר ויותר חסכוניות. לצד המגמה הירוקה מגיעות אלינו יותר ויותר מכוניות יוקרה קטנות ויחסית זולות, רק יחסית עדיין מדובר בסמל סטטוס. בשנה האחרונה נחתה בישראל הכי קטנה בתולדות אאודי A1, שמחירה ההתחלתי עומד על כ135,000 שקלים, זאת בנוסף ל-A3 הוותיקה שמחירה החל מ172,000 שקלים. לקסוס החלה לשווק בישראל את מכונית המיני שלה CT200, גם בגרסה היברידית, המחיר החל מ180,000 שקלים. יותר ויותר יצרניות של מוצרי יוקרה, אם זה תיקים ואם זה מכוניות, פונות לנו לפלחי שוק יותר רחבים ויותר זולים. רואים את זה בתיקים יותר זולים של לואי ויטון וגם באאודי. גם הסמארט העירונית חזרה אלינו השנה עם כמה שינויים מרעננים, עם מחיר של בין 109 ל-200,000 שקלים. אם נשפוט לפי נתוני המחירות, נראה שהפעם קבלת הפנים אוהדת יותר. BMW מציעה את סדרה אחת במחיר התחלתי של 188,000 שקלים. לאחרונה הציגה היצרנית את הדור הבא של הסדרה, שמציג נתוני צריכת דלק יוצאי דופן בגרסת הדיזל. 26 קילומטרים של נסיעה על ליטר סולר אחד בלבד. המותג מיני, גם הוא מבית BMW, הוא אחד הוותיקים בשוק המקומי, שכבר הספיק לטפח מועדון חברים לא קטן של נהגים שמעדיפים את הסטייל שלהם בקטן. אלה ערכו בסוף השבוע מסע מיוחד על טהרת המיני. לדודה שלי הייתה מיני מיינור בצבע בז' קטנה, מה זה קטנה? קטנטונת, קופסת גפרורים. ואני זוכר בתור ילד, הייתי משגע את אמא שלי שאני רוצה לישון בתוך המיני. זה ככה היה ילד, השתגע. כן, בכל הנוגע לשוק הרכב, גם קטן מתברר, הוא ממש לא בהכרח זול. ומרכב לנדל"ן, כמה שווה